אז באמת את ההרצאה שלי אני אתן כאיזשהו overview שיכניס אותנו ככה לכנס ויציג תובנות מתוך מחקרים עדכניים בישראל. אני אדבר דרך הפריזמה של המעבדה שלי בבר אילן, שעושה כבר מזה עשור מחקרי לידה שקטה. המעבדה לחקר טראומה ודחק במחלקה לפסיכולוגיה. אנחנו חוקרים הפרעה פוסט-טראומטית בכל מיני הקשרים, ובאמת בעשור האחרון לא מעט בהקשרים של לידה טראומטית, אובדני הריון ולידה שקטה. אני אספר על שני מחקרים מרכזיים שעשינו בעשור האחרון עם שותפים ושותפות, ודרכם ננסה להיכנס לכנס בעין תמונת מצב עכשווית. מניח שמי שהגיעו לכנס היום יודעים משהו על לידה שקטה, אולי אפילו יודעים הרבה. אני לא ארחיב יותר מדי, אבל אנחנו כן נגיד שאובדני הריון יכולים להיות מוקדמים יותר, מאוחרים יותר. במקרה של לידה שקטה, במרבית העולם אנחנו מדברים על אובדן הריון שכרוך בלידה, איפשהו בין השבוע 20 ל-22. ואנחנו באמת חשוב להדגיש את האלמנט הזה שבו מתקיימת לידה לכל דבר, הדבר הזה הוא קריטי גם להמשך ההרצאה הזאת. בנסיבות שונות אובדני ההיריון יכולים להתרחש על לידות השקטות, בין אם זה מוות תוך רחמי, בין אם זה הפסקת הריון מאוחרת, בשל פגמים שונים גנטיים או בעיות רפואיות שונות. וחשוב להגיד, ואנחנו נגיד את זה כמה פעמים, שעל אף שהתחום הזה הוא תחום מאוד מאוד צעיר, הרי שלא מדובר באירוע נדיר במיוחד, יש נתונים שונים ומשונים, אבל בוא נגיד שבישראל אנחנו יכולים לדבר על משהו שנע בין 4-5 לידות לכל 1,000 שמסתיימות בלידה שקטה. יש בעצם נתונים של ביטוח לאומי שמדברים על נתונים גבוהים יותר. כמו שאני אגיד בסוף ההרצאה, כל 16 שניות מתרחשת בעולם לידה שקטה. אני רוצה שרגע ניתן לנתון הזה להדהד ולחשוב על המשמעויות שלו בשנה כזאת טראומטית. מה המשמעות של אירוע טראומטי ברחבי העולם מהסוג הזה, 1 ל-16 שניות. אנחנו נגיד שלידה שקטה הוא, כמו בעצם הרבה אירועים טראומטיים, הוא אירוע שהאדוות שלו מורגשות בצורה מאוד מאוד חזקה, גם בקרב הצוות, כמובן אצל האישה היולדת, אצל בן בת הזוג, המשפחה, הילדים שיש ושיהיו, ואת ההיבט הקונטקסטואלי הזה אנחנו צריכים כולנו כמובן לקחת בחשבון. אז העבודה המחקרית שלנו במעבדה, בשני המחקרים שאני אציג, היו להם כמה מטרות על. הראשונה הייתה בעצם אי שם ב-2014, ביקשנו לעשות ככה, להתחיל במחקרים אמפיריים כמותניים רחבי היקף בפעם הראשונה בישראל, כדי להבין את שיעורי המצוקה בקרב נשים שעברו לידה שקטה, בדגש על PTSD, הפרעה פוסט-טראומטית. אני בטוח שאחרי השנה המצערת הזאת כולם יודעים, אבל PTSD היא הפרעת הדחק הכרונית והקשה ביותר. יש לה 4 אשכולות סימפטומים של מחשבות חודרניות, הימנעויות, עוררות יתר ושינויים במחשבות ורגש, שינויים שליליים במחשבות וברגש. המטרה השנייה הייתה לזהות כל מיני מרקרים, גורמי חוסן ופגיעות אל מול מצוקה נפשית אחרי לידה שקטה. ובסוף אני אדבר קצת על הקשר בין החלטות שמתקבלות בזמן או אחרי הלידה לבין מצוקה נפשית, שהוא היבט יותר ספציפי, תרפויטי, שאנחנו עסוקים בו היום מאוד. אני אדבר על שני מחקרים, על הראשון אני אדבר פחות כי אני דיברתי עליו המון בשנים האחרונות ואני מניח שגם חלקכם נחשפו אליו. אני אדבר עליו בכל זאת על המחקר שלי בהדסה כדי להגיע גם למחקר השני שהוא מחקר הוא עכשווי יותר וגדול יותר שאנחנו מנתחים אותו עכשיו. אז המחקר הראשון שיצאנו אליו לדרך לפני 9 שנים, מלכה נוקריאן, השותפה שלי מהדסה עין כרם ואני, היה מחקר, כאמור, הכמותני הראשון שנעשה בישראל על פוסט-טראומה אחרי לידה שקטה, 103 נשים, כששלבי אובדן ההיריון היו מאוחרים, בעצם כמעט חצי מהמדגם שלנו היה שבוע 30 ומעלה. אני לא אכנס יותר מדי למאפייני המדגם, ואני אתחיל ישר, cut to the chase, כמו שאומרים, כי אני חושב שהשקף הזה הוא תמיד השקף שהיה עבורנו הכי מטלטל. בעצם במחקר ההוא
מצאנו שמעל 40% מהאנשים במדגם שלנו עמדו בקריטריונים הלא פשוטים, אגב, של מה שנקרא PTSD. אה, בשנה הזאת, אחרי השביעי באוקטובר, רק כדי לסבר את האוזן, אלה הם בערך האחוזים שאנחנו מוצאים בקרב חיילים שחוזרים מלחימה. אוקיי? אני רוצה רגע שנבין את המשמעות של שיעורי המצוקה האלה, אה, שהם מאוד מאוד משמעותיים וצריכים להטריד את כולנו, להעסיק את כולנו. מצאנו גם אחוזים ניכרים של דיכאון, זה כבר היה ידוע מהספרות עוד לפני, וגם תחלואה משותפת גבוהה של דיכאון ושל PTSD, זאת אומרת, הפסיכופתולוגיה הייתה בהחלט גבוהה. כשאנחנו מסתכלים רגע על הרעיון של הפרעה פוסט-טראומטית, דווקא הפרעה פוסט-טראומטית בעקבות אובדן הריון ולידה שקטה, זה באמת חוזר לדברים המאוד יפים ומרגשים שאליסה אמרה בפתיחה, הגוף כאיזה סוג של אנדרטה, כמקום שבו מחושים שונים מהווים טריגר. אה, אה, הטראומה הזאת שהיא אינטרינזית, היא מתרחשת בתוך הגוף, ולכן גם הטריגרים שלה הייחודיים ל-PTSD ממשיכים להתקיים בהמשך הדרך מתוך הגוף עצמו. וגם צריך לזכור שמתרחשת לידה לכל דבר, ולכן ריחות, מגע, כל דבר שהוא סנסורי, מאוד מאוד מפעיל את המערכת הנפשית, ואנחנו יודעים ש-PTSD ניזונה מהקלט הסנסורי. במקום שבו יש אירוע ואירוע חושי, PTSD צומחת יותר בקלות. כשניסינו לראות את הפרופיל של הנשים הפגיעות, ראינו שהנשים הצעירות יותר, החילוניות, שהאובדן שלהן היה טרי יותר, ובשבוע הריון מאוחר יותר, היו יותר פגיעות גם ל-PTSD וגם לדיכאון. אנחנו עוד נחזור לזה. ועסקנו במחקר הזה גם הרבה בזוגיות. שאלנו את הנשים בשלל מדדים איך הן תופסות את הזוגיות שלהן, וגילינו קשרים מאוד חזקים וענפים בין איכות הזוגיות לבין חוסן. ככל שאיכות הזוגיות הייתה גבוהה יותר, בהרבה מאוד מדדים, ובעיקר ביכולת של בני הזוג להסכים זה עם זו על כל מיני החלטות, ככל שהמדדים האלה היו גבוהים יותר, ככה היה פחות PTSD ופחות דיכאון. אה, שאלנו את הנשים גם על היכולת שלהם לדבר עם בן הזוג, גם על הלידה השקטה, וגם על דברים בכלל, על רגשות בכלל, וגילינו שהיכולת לשתף ולדבר הייתה מאוד מאוד משמעותית כגורם חוסן מול פסיכופתולוגיה. זה מחבר אותנו לנושא אולי של הכנס כולו, הרעיון ההשתקה, שמירת הסוד, חוסר השיתוף, מאוד מאוד אינהרנטי לאירועים של אבל ואובדן שנכנסים תחת המטריה של disenfranchised grief, של אבל לא מוכר. זאת אומרת, גם ככה יש טאבו חברתי וגם ככה קשה להכיר באירוע הזה. השתיקה לגביו, גם החברתית וגם האינדיבידואלית, בוודאי לא מוסיפה וגם פוגעת משמעותית ב-well-being של האישה, של בני הזוג, של החברה כולה למעשה. עברתי יחסית מהר על המחקר הזה, גם כי הוא מוקדם יותר וכבר פרסמנו אותו, באמת רוצה לדבר על ממצאים שהצגתי הרבה פחות, בעצם כמה שנים לאחר המחקר הזה, ועל בסיסו חברתי לשותפות שלי באוניברסיטת חיפה, בבית החולים איכילוב, ליאת הלפמן, גבי אייזנברג ותלמידת המחקר שלי רוני סודאי, והחלטנו לעשות מחקר אורך גדול יותר מהקודם במרכז הרפואי סורסקי. שהמחקר הזה התמקד גם בשאלות של המחקר הקודם, אבל הפעם הוסיף גם שאלה שמאוד מאוד עניינה אותנו לגבי קבלת החלטות. אז כמו שבוודאי רבים מכם יודעים ויודעות, היום כשמתרחשת לידה שקטה, ישנו פרוטוקול שנהוג ומיושם בבתי החולים, והוא מבוסס על פרוטוקולים דומים בעולם, שבו נשים ובני בנות זוג יכולים לקבל החלטות שונות, כמו לראות את התינוק שנולד, להחזיק אותו, להשתתף בקבורה, או מעורבויות שונות בתהליך הקבורה, לקבל אינפורמציה על התהליך, ללכת לטיפול, ועוד ועוד החלטות. ומאוד מאוד עניין אותנו להבין כיצד קבלת ההחלטות הזאת קשורה למעשה לבריאות הנפשית של היולדת בהמשך הדרך. הרציונל התרפויטי מאחורי ההחלטות האלה הוא מאוד מאוד עתיק יומין, בין אם מדברים על closure, על טכניקות של חשיפה, כן, להתעמת עם הפחד, להחזיר שליטה.
הרבה מאוד דברים, אבל בעצם לא נעשה עד אותו שלב מחקר על ההחלטות האלה בישראל, נעשה בעולם, תוצאות שם היו מעניינות ומעורבות, ובישראל לא, ורצינו ככה לחקור גם את האלמנט הזה. לשם כך עשינו מחקר אורך הפעם, 3 נקודות מדידה, בעצם נקודת האפס אם תרצו, שכל אישה הגיעה אליה בזמנים שונים אחרי הלידה השקטה, 3 חודשים לאחר מכן ו6 חודשים לאחר נקודת האפס, זאת אומרת בעצם יש לנו חצי שנה של פולו-אפ, שבו אנחנו יכולים לבדוק את התגובות הנפשיות של נשים ללידה השקטה. בדקנו חרדה ודיכאון ו-PTSD ואבל מורכב, אני לא אציג פה את הכל, אבל אני רוצה לשתף אתכם במה שמצאנו. היו לנו 183 נשים הפעם, זאת אומרת כמעט כפול מהמחקר הקודם, ומכל מדידה למדידה הבאה הייתה כמובן נשירה, התמודדנו איתה בשיטות סטטיסטיות שונות. בסופו של דבר היה לנו מדגם מעניין ומספיק גדול כדי לעשות ניתוחים מורכבים. ואני רוצה רגע להיכנס ככה למה שמצאנו. אז קודם כל להזכיר לכם את מחקר הדסה הקודם, גם פה האחוז כשליש מהאנשים, שוב המון, קצת פחות מהדסה אבל המון, פיתחו PTSD, וגם אחוזים ניכרים של חרדה ושל פסיכופתולוגיות אחרות. כל מה שאני כרגע מספר לכם הוא נקודת המדידה הראשונה. עוד מעט נגיע גם לנתונים הארוכיים. כרגע אני מדבר על נקודת המדידה הראשונה. תזכרו רגע את הנשים שהיו יותר פגיעות במחקר הקודם, אז עכשיו אם אנחנו נסתכל על זה, הנשים היותר פגיעות שוב היו הצעירות יותר, שימו לב לנתון הזה. אנחנו מתחילים לגבש פרופיל מסוים. האימהות הצעירות יותר היו הפגיעות ביותר ל-PTSD. שוב, האובדן הטרי יותר, כמובן, ניבא יותר PTSD. הפעם גם נשים שהיו להם פחות ילדים כשהם הגיעו למחקר שלנו. העניין הזה של יש ילדים, אין ילדים וכמה ילדים הוא מאוד מאוד מורכב במחקרי לידה שקטה. יש ממצאים לכל מיני כיוונים, אבל בהרבה מהם הוא באמת מהווה איזשהו באפר למצוקה נפשית. ואני רוצה שנזכור רגע את הפרופיל הזה ונחזור אליו עוד מעט כדי להבין טיפה יותר לעומק. עכשיו אנחנו מגיעים להחלטות שהתקבלו בחדר לידה. שאלנו בעצם את הנשים על הרבה מאוד סוגים של החלטות שהם קיבלו או לא קיבלו. קודם כל אנחנו רואים הטרוגניות, אולי כמצופה. נשים שונות בוחרות להגיד כן או לא לדברים שונים, חלקן רוצות להחזיק את התינוק וחלקן לא, חלקן רוצות לראות תמונה וחלקן לא. אני חושב שזה די ברור, ולזה היינו מצפים, אנחנו לא מצפים לאיחוד שורות בדבר הזה. לאחר מכן שאלנו עד כמה בן או בת הזוג הסכימו לגבי קבלת ההחלטות שלך כיולדת, ושם הנתונים כבר היו מעניינים ואולי גם מטרידים במידה מסוימת. בעצם אנחנו רואים חילוקי דעות די משמעותיים לגבי קבלת ההחלטות. בלא מעט אחוזים מהמקרים זה ממש 50-50. ואנחנו צריכים לחשוב על הדבר הזה וככה אה, להחזיק את הדבר הזה בראש גם ביישום. שאלנו את הנשים כמה הן הרגישו אקטיביות ובשליטה בזמן קבלת ההחלטות. לשמחתנו, רוב הנשים הרגישו כך, אבל כ-30% מהנשים לא. זאת אומרת, הרגישו שהן מקבלות את ההחלטה הדרמטית הזאת בזמן שהן לא לגמרי בשליטה, מאוד מאוד מובן כמובן, אבל עוד דבר להחזיק בראש. הנשים שנטו לבחור יותר החלטות, להגיד כן ליותר הצעות, היו די דומות לנשים שהיו יותר פגיעות ל-PTSD. זאת אומרת, נשים שהיו צעירות יותר, עם אובדן טרי יותר, ובשבוע האובדן יותר מתקדם. זה מאוד מעניין לחשוב על זה, נכון? שאנשים שהיו יותר פגיעות, הם גם הנשים שבחרו יותר החלטות. עוד מעט נראה איך הדברים האלה מתחברים לנו ביחד לאיזושהי מסקנה אפשרית, פוטנציאלית. השאלה שהכי עניינה אותנו במחקר הזה, היא האם יש קשר בין העובדה שאישה אמרה כן או לא להחלטה מסוימת, למצוקה הנפשית שלה. כל מה שתשמעו ממני כרגע, אנא קחו אותו עם קורטוב מלח, כי המחקר הזה הוא מחקר קורלטיבי, הוא מחקר שמדבר על קשרים, אין לנו שום דרך להגיד משהו על סיבתיות.
אבל מה שמעניין היה, זה שבמקומות שבהם מצאנו קשר, הקשר היה כזה שבו אנשים שאמרו כן להחלטות מסוימות, דווקא התאפיינו ביותר PTSD ולא פחות PTSD. אני אקדים ואומר, בשום פנים ואופן, אני לא חושב שהמסקנה היחידה או אפילו הנכונה היא ההחלטה גרמה ל-PTSD. אני דווקא חושב שיש יותר סיכוי שאנשים שהיו אפריורית יותר פגיעות נטו להגיד כן ליותר החלטות, אבל הכל פה בגדר השערה, ההשערה שלכם טובה כמו ההשערה שלי. אני פה כדי להציג את הנתונים האלה שיש בהם מורכבות מסוימת. אני גם אגיד שסימפטומים זה לא הכל. יכול להיות שיש סימפטומים, אבל אני מכיר גם מטופלות שלי וגם אני בטוח שבקהל יש, שאולי עדיין יש להם איזו חוויה חודרנית מההחלטה הזאת, אבל לא היו מוותרות על ההחלטה הזאת לעולם. זאת אומרת, התמונה היא תמונה מורכבת, אנחנו מוצאים את הקשר הזה שאני מדבר עליו כרגע בכל מיני סוגים של החלטות, ורוני, המסטרנטית שלי, עשתה משהו קצת יותר מתוחכם ואמרה, אוקיי, לא יכול להיות שההחלטות האלה, המשמעות שלהן היא אותו דבר לכל אישה, זה נורא אינדיבידואלי. מה שהיא התחילה לעשות זה בעצם להראות שהקשר הזה בין החלטה לבין מצוקה יכול ממש להתהפך בכיוון שלו כפונקציה של כל מיני מאפיינים של האישה. למשל, כשחילקנו את הנשים לאובדני הריון עד שבוע 30 ומהשבוע 31 ומעלה, קיבלנו תמונות הפוכות של הקשר הזה, מה שנקרא אינטראקציה במחקר. עוד פעם, אולי זה לא אמור להפתיע אותנו, יכול להיות שאנחנו מניחים מראש ובצדק, שכל אישה היא עולם ומלואה, וכפונקציה של מה שהיא מביאה איתה בהיסטוריה שלה, בנסיבות הלידה השקטה, באישיות שלה, ההחלטה will mean something, כן? שונה עבור כל אישה. וכמובן שזה רק קצה הקרחון, כי אפשר עוד למצוא הרבה מאוד, אני בטוח, דברים שמבחינים בין אישה לאישה. עכשיו, אני רוצה להזכיר לכם שבמחקר הזה אנחנו הסתכלנו באמת ככה בפעם הראשונה בישראל על מחקר אורך, על מדידה אורכית של נשים אחרי לידה שקטה, ואני רוצה להראות לכם טיפה מה מצאנו במדידות האורך האלה. אז בעצם השתמשנו פה באיזושהי שיטה סטטיסטית אה, ש, אם תרצו, מזהה תתי קבוצות טבעיות בתוך המדגם שלנו. למשל, האם יש לי קבוצה טבעית של נשים, הומוגנית יחסית, שאצלה ה-PTSD בכל נקודות המדידה היה גבוה? האם יש לי קבוצה שאצלה הדיכאון היה בכל נקודות המדידה גבוה? או אולי יש לי קבוצה של נשים שאצלם דווקא המצוקה הייתה בכל נקודות המדידה נמוכה, חסינה? והתשובה היא כן וכן וכן. זאת אומרת שאנחנו מסתכלים גם על חרדה וגם על דיכאון וגם על PTSD, אנחנו מזהים, כמו בקליניקה וכמו בחיים, תתי קבוצות טבעיות של נשים, שחלקן חסינות מאוד לאורך זמן, חלקן פגיעות מאוד לאורך זמן, ממש מצוקה כרונית, וחלקן יש להם איזושהי תמונה משתנה. הדבר שאני חושב צריך להטריד אותנו שוב, ואני מפנה אתכם לגרף מימין לעיגול, לאליפסה האדומה שהקפתי, זה שכ-35% מהאנשים במדגם שלנו, על פני חצי שנה, שזה הרבה זמן, הפגינו רמות PTSD מאוד גבוהות ויציבות. אני כקלינאי, כחוקר, כאדם שפעיל בתחום הזה, כל הזמן חושב שאנחנו צריכים לזהות את הקבוצה המוקפת באדום הזאת כמה שיותר מוקדם. רצוי כבר בחדר הלידה אם אפשר, רצוי בבית החולים, רצוי להמשיך בקהילה במעקב, ולראות מי הן הנשים האלה. אז מי הן הנשים האלה במדגם שלנו? הנשים האלה שמשתייכות לקבוצה הגבוהה הזאת והכרונית, הן נשים שכבר בתחילת הדרך זיהינו אצלן יותר קשיים בוויסות רגשי, נשים צעירות יותר, נשים שהגיעו עם סימפטומים פוסט-טראומטיים מסיבות אחרות שאינן לידה שקטה. אנחנו בחברה מאוד טראומטית, אישה מגיעה לבית החולים, או גבר, יש להם היסטוריה. לחלקם יש אירועים טראומטיים בעברם, הדבר הזה הוא מרקר למצוקה גם כתוצאה מלידה שקטה. ונשים שלא היו להם ילדים לפני הלידה השקטה.
הפרופיל הזה נראה כמאפיין את אותן נשים שלאורך זמן משמרות איזושהי כרוניות של מצוקה. אם אנחנו מסתכלים על ההחלטות, זיהינו רק החלטה אחת שהייתה לה השלכה, לא השלכה, קשר עם המהלך ארוך הטווח של PTSD, וזה נשים שביקרו באתר הקבורה של התינוק מבלי שהיו מעורבות בקבורה עצמה. זה נורא ספציפי. הקבוצה של אנשים שבחרו לא להשתתף בקבורה, אבל כן להגיע מאוחר יותר לאתר הקבורה, לפחות במחקר שלנו, אולי פספסו משהו בחוויה שלהם, אולי הקלוז'ר לא היה שלם, אני שוב אומר את זה מאוד בזהירות. בשתי דקות, מסקנות כלליות שלנו או מחשבות. ואולי זה ככה פתח לכנס כולו. ללידה שקטה יש פוטנציאל טראומטי משמעותי ביותר, גם לאורך זמן וגם בנקודת זמן מסוימת, וזה מאוד משמעותי. ובאירועים טראומטיים אנחנו צריכים לתת ולידציה, יש חשיבות גדולה לשיח, לשבירת טבואים, כדי שאפשר יהיה לדבר ולהעז לבקש עזרה. הזיהוי המוקדם הוא קריטי, ומתחיל להתהוות פה פרופיל ישראלי במחקרים של נשים שחוזר על עצמו, של נשים שהיינו רוצים לשים לב אליהן בשלבים מוקדמים. יש היום מחסור משמעותי בהתערבויות נפשיות שמותאמות ספציפית ומתוקפות ללידה שקטה. יש עבודת קודש שנעשית בישראל במרכזים טיפוליים מעולים, ובאופן כללי במקרו, מעט מאוד פרוטוקולים מתוקפים, ספציפיים, בהשוואה לטראומות אחרות. ולגבי ההחלטות שמתקבלות בזמן האקוטי הזה סביב הלידה השקטה, צריך עוד להעמיק בזה, צריך עוד לחקור את זה. צריך לחשוב על תיווך של ההחלטות האלה לאישה ולבן בת הזוג, על הפרסונליזציה של איזו החלטה מתאימה למי ולמה. אנחנו עוד לא שם. ההתקדמות היא אדירה בתחום הזה, אבל אנחנו עוד לא שם בהתאמה האישית הזאת של התערבות ואישה או התערבות וגבר. אוקטובר הוא חודש המודעות ללידה שקטה. מחר חלק ניכר מחברי העמותה שלנו, ואולי גם חלקים מהקהל, נהיה בדיון מיוחד בכנסת, מרגש, בהובלת חברת הכנסת שרן השכל, שהוא לקראת שינוי חקיקה. אין להשוות את מצבנו היום למה שהיה לפני 20 שנה או 30 שנה, או אפילו 10 שנים. יש לנו נציגויות, מחקר וטיפול בהתאחדויות של האיחוד האירופי, לעשייה קלינית ואקדמית. התחום הזה מתקדם, אבל יש בו עוד המון המון מה לעשות, אה, ובהקשר הזה באמת תודה לכל מי שהגיע היום, כחלק משבירת השתיקה וההכרה בתחום החשוב הזה.